אהלן, אני גולן, אני מתנדב בקבוצת הריצה של עמותת אתגרים. שלום, אני ליה, בן 30 מחיפה. יש לי תסמונת אשר, שזה אומר שאני לקוי ראייה ושמיעה. זהירות משמאל רצי ואין, תזוז ימינה קצת. זהירות בנות. אנחנו רצים יחד כבר 3 שנים בכל המרוצים. קבוצת הריצה מורכבת מאנשים בעלי מוגבלויות, אם זה עיוורים או בעלי שיתוק מוחין וכדומה. מעד שהצטרפתי לקבוצת הריצה של אתגרים, חיי השתנו מקצה לקצה. הגעתי להישגים רבים וביטחון עצמי של להשתפר. בכדי לפתוח קבוצות ריצה נוספות שישנו חייהם של אנשים נוספים, כאן אתם נכנסים לתמונה. רוצו איתנו למעננו ולמען אתגרים במרתון הקרוב. גמרנו! 100 מטר, ליאב! וואלה, 100 מטר! 100 מטר? כן! יאללה! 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 זהירות, רצי בן! רצי בן, זהירות! טס קדימה, עקף את שנינו, לא צריכנו לתפוס אותו. אף לכיוון קו הסיום. ליאב פשוט נתן את ריצת חייו היום. ידיים למעלה! כשהוא שמע שהוא עשה 47 דקות, הוא היה מאושר, הוא היה בעננים. הוא ידע בתוך תוכו שהוא הולך לעשות היום שיא חדש.